כן. אז היום אנחנו התעננו תענית צום עשרה בטבת. מבחינה מסוימת התענית הזאת היא יחסית יותר קלה. תמיד היו אומרים, היו נותנים רמז על כל התעניות. היו אומרים איש אישה שחור לבן וקצר ארוך. איש אישה, איש זה צום גדליה, אישה זה תענית אסתר, שחור זה תענית תשעה באב. לבן זה יום הכיפורים, שהיו כמו מלאכים, עטופים לבנים, לבושים לבנים. ארוך זה 17 בתמוז, וקצר זה 10 בטבת, שהיו יחסית יום קצר. אמנם זה מבחינה מסוימת. אבל מצד שני, ישנה גמרא, המשנה בעצם, המשנה במסכת תענית, המשנה אומרת, אנשי משמר היו מתענים, מי זה אנשי משמר? הם היו מתענים, כל יום היו מתענים על הקורבן, שהקורבן יתקבל ברחמים וברצון, שהקדוש ברוך הוא יקבל אותו באהבה, או שיהיה לריח ניחוח להשם, אז היו מתענים כל יום. אומרת המשנה, חוץ מיום ראשון. ביום ראשון או ביום חמישי מפני כבוד השבת. יום ראשון לא היו מתענים. למה לא היו מתענים? אומרת הגמרא במסכת תענית, מפני מה לא היו מתענים? לפי שקשה לאדם שהוא בשבת אכל ושתה ושבה ודשן, והנה לפתע ביום ראשון, פתאום אתה אומר לא, לא יאכל ולא ישתה, זה יותר קשה. בפרט, הגמרא שם אומרת עוד כמה טעמים. יש טעם אחד, טעם מאוד מעניין שהגמרא אומרת, שהאדם הראשון מתי נוצר? נוצר ביום השישי. וכתוב, מה כתוב? והיא ביום השלישי ביותם כואבים. אז הוא אומר, כיוון שהאדם הראשון נוצר ביום השישי, לכן תמיד יום ראשון קבוע יש איזשהו חולשה. למה? כיוון שזה יום שלישי מהיום השישי. יש לך שישי, שבת ראשון. ראשון זה והיא ביום השלישי ביותם כואבים. לכן אדם יותר חלש ביום ראשון, יותר קשה לו. איך אומרים יום ראשון שיגעון? אז זה יותר קשה, יותר קשה להתענות. לכן זה, יותר כבד, כן? אז לכן זה הסיבה שלא היו מתענים. עוד אומרת שם הגמרא, לפי שריש לקיש אמר, כתוב שבת והי נפש, והי נפש, והי שיצאה נפש, שהייתה נשמה יתרה, שהייתה בשבת, והנה יצאה נשמה יתרה. אז אם כן, המצאנו למדים שהתענית הזאת היא תענית לא פשוטה. אמנם מצד אחד זה יום קצר, יום קצר יותר נכון. יש בתשובת התשבץ, שאלו אותו, זה רואים שגם הדברים האלה גם כן, זה דברים שעומדים ברומו של עולם. שוט התשבץ, זה היה אחד מגדולי עולם, לפני 650 שנה. שאלו אותו, איך במשנה, איך גורסים? היום קצר והמלאכה מרובה, או היום קצר והמלאכה מרובה? אז הוא בהתחלה כתב שצריך להגיד היום קצר והמלאכה מרובה. אחר כך הוא מביא בשם רב סעדיה גאון, אומר צריך להגיד היום קצר, היום קצר והמלאכה מרובה, ככה זה, יש לו תשובה על זה, התשבץ רבי שמעון ורבי צמח. אז על כל פנים, אמנם היה היום קצר, אבל היה קשה, המלאכה מרובה, כמו שאמרתי, שזה לא קל לצאת משבת, מיום מנוחה, לצאת לפתע מיום מנוחה ויום של אכילה ונשמה יתרה, ולפתע פתאום בצד השני. אז זה צריך לדעת כבר שכתב רבנו הרמב״ם עליו השלום. רבנו הרמב״ם כתב שעיקר יותר ממה שאנחנו מצטערים ומה שאנחנו מתענים, אנחנו צריכים לדעת לפשפש במעשינו שזה הכל מחמתנו. כל הדבר הזה, כל האבונות, כל הצרות האלה חס ושלום, זה הכל מחמתנו, הכל מחמת האבונות. כמובן שחכמנו עליהם השלום, הם קבעו לנו שאנחנו נתענה בימים האלה. אבל לא עיקר המטרה של עניין של צום. כזה צום מבחרהו, אמר הנביא, הקדוש ברוך הוא אומר, כזה צום שאתם סתם צמים ומתענים, איך יש בזה זה? הקדוש ברוך הוא, מה שמעניין אותו רחמנא ליבא בעי, את הלב הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו. אז לכן באמת, זה הזמן, אמנם יצאנו ברוך כבר סיימנו את הצום, אבל העניין הזה של לפשפש במעשינו זה ודאי ובוודאי שעדיין זה ממשיך גם הלאה, גם ביציאת הצום אנחנו עדיין צריכים שכל זמן יש, כולם יש ממרה ידועה שכולם אומרים אותה, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו. אבל בתלמוד ירושלמי ביומה כתוב דבר נורא, והיום התלמוד ירושלמי אומר כל מי שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו הוא החריבו, שהוא עצמו חס ושלום החריב אותו בימיו. אז לכן באמת זה זמן שאנחנו עכשיו יצאנו, כבר אכלנו וסבנו, ברוך השם,
רבותינו עליהם השלום, הגמרא במסכת בבא בתרא, הגמרא אומרת שאדם לפני שאכל ושתה יש לו שתי לבבות, הלב שלו עדיין לא מיושב, אבל עכשיו כבר אכל ושתה, עכשיו דעתו מיושבת עליו, עכשיו כבר, זה גם אגב הרב פלאויץ כותב, תראה אדם אחרי תענית יתבונן ויראה מה זה הקטנות של האדם, תראה כמה האדם, במה אתה מתגאה בכלל, סך הכל כמה שעות לא אוכל, סך הכל מבוקר עד ערב לא אוכל, כבר מטורף כבר, מאבד השתונות, הוא כבר חייב להתפלל, לבלוע את המנחה, לבלוע את הערבית, מתי כבר יוצא הצום? נו, מגיע לבית, אם לא תכין לו את האוכל כמו שצריך, אוי לב, אוי חס ושלום, אז לא צריך לדעת להיזהר, לדעת מה זה האדם, שסך הכל רק אכילה חס ושלום, אדם רק לא אוכל כמה שעות, תראה עד איפה, עד איפה הוא מגיע. יש אגב, יש הרב יסוד בשורש העבודה, הוא כותב שהיה לו הנהגה מאוד מעניינת, דבר מאוד מעניין. הוא אומר שהיה קבוע, היה קיבל על עצמו, שמתי שהיה יוצא התענית, קיבל על עצמו לא פחות ולא יותר לאכול דגים. אומר, ולמה דגים? אומר, זה עכשיו, אדם עכשיו רק זה אוכל, והיא כבלע את הקודש, רק לאכול ורק לבלוע, ועוד, על ייתן הנה כי עייף אנוכי. אומר, לכן ביקש דגים, וכל שנייה יש לו, אה, עוד עצם. אחר כך עוד עצם ועוד עצם, אז זה בקושי עצמות מרובה, אלה גם אשכנזים, יש להם את הגפלטפי, שקרפיון, הוא כל כולו מלא עצמות, אז עד שכבר מגיע לחתיכת בשר, עוד עצם בו. אז כך היה כל כך חסיד גדול, שלא רצה להגיע חלילה לחס ושלום, וקיבל על עצמו לאכול דגים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז אם באמת אנחנו נמצאים בעניין הזה, אנחנו כבר בטח, אתם שמעתם, זה כבר דרשה ידועה, אבל קודם כל אנחנו, אני קצת, בכל אופן, אמנם קראנו את הפרשה, אבל ניקח איזה פסוק שלכאורה צריך להבין אותו. בפרשה הזאת, פרשת ויגש, יוסף הצדיק אחרי כל כך הרבה תלאות, כל כך הרבה בלגן, יוסף מתוודה אליך ואומר להם, הנה, אני יוסף. אומר להם, אבל הוא מוסיף להם עוד משהו. אומר, ויאמר יוסף אליך, ואני יוסף, העוד אבי חי. שואל אותם, העוד אבי חי. וכאן התמיעה נשאלת תמיעה ממש תמיעה עצומה. דבר ראשון, הרי אנחנו שנינו בפרשת מקץ, שם התורה מתארת איך שכל האחים ביחד אכלו בארוחת הצהריים, כולם, ויבא האיש את האנשים בית יוסף, ויכינו את המנחת, בוא יוסף בצהריים, אחר כך כתוב, מיד איך ש... ויבוא יוסף הביתה, השתחוו לו, וישאל להם לשלום. ויאמר, השלום אביכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי, שאל אותם, הזמין אותם לארוחת צהריים, אמר להם, הוא עדיין חי? ויאמרו, אל תדאג, שלום לעבדך להבינו, עודנו חי, ויקדו וישתחוו. כן, זה אגב גם כתוב הרי, זה מדרש ידוע שגם אחד מהעונשים שיוסף נענש, זה מחמת זה שכל הזמן אמר לעבדך 10 פעמים, היה צריך לחיות 120 שנה, הורידו לו 10 שנים בגלל זה שכל הזמן אמר, עבדך אבינו, עבדך אבינו, והוא שותק, חס ושלום, גם על זה נענש, על דבר כזה גם נענש, ועל כל פעם שאמר עבדך הורידו לו עוד שנה. על כל פנים, אז כבר יוסף שאל את הדבר הזה, יוסף שאל, האם אתה אבא שלי חי? אמרו כן. עכשיו יתרה מכך, עוד יותר פלא פלאות, יהודה מה אומר לו? כל הטענה של יהודה, מה הייתה? הוא בא מגיע אל יוסף, הוא אומר לו, אתה צודק, בעצם אתה צודק, מי שנמצא גביע בידו הוא יהיה לי עבד, מצאו את הגביע באמתחת בנימין, באמת היה צריך, אבל הוא אומר לו, איך לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת, איך אנחנו יכולים? ואחר כך הוא אומר לו, והיה קירותו כי אין הנער ומת, והורידו עבדך את צוות עבדך, אבינו ביגון שאולה. הוא אומר לו, יהודה ליוסף, אומר לו, ואתם, אוי ואבוי, אם אנחנו לא נחזיר את בנימין, זה אבא שלנו חס שלום ומת, הורדנו אותו ביגון שאולה. אז מה עכשיו? דבר ראשון, משפט ראשון שאומר להם, אני יוסף, עוד אבי חי, מה עוד אבי חי? אמר, וכל הסיפור פה זה שאבא שלו חי, שאבא שלהם חי. זה תמיעה שמתבקשת. ישנו הגאון, הגאון בית הלוי. יש לו חידושים על התורה, ספר בית הלוי. אביו של רבי חיים מבריסק, רבי יושב בר מבריסק. הוא אומר דבר אפלה ופלה. הוא אומר יוסף הצדיק בא, הוכיח אותו את יהודה. אומר לו, מה אתה אומר? אתה אומר שלמה אתה צריך את בנימין? כי אתה פוחד על אבא שלך, פוחד על אבא. יפה מאוד. עכשיו הוא אומר לו, אני יוסף, ומה איתי? יכול להיות שאתם צודקים.
יכול להיות אני באמת הוצאתי עליכם דיבה וחס ושלום הבאתי עליכם את דיבה אצל אבא, אבל איך אצלי אתם לא דאגתם על אבא שלכם? מה קרה פתאום רק עכשיו אתה התעוררת, התעוררת רק עכשיו לחשוב, הנה אבא, מה יהיה עם אבא? ומה היה במחירה שלי שמחרת אותי? לא חשבת על אבא שלכם? אז בעצם הוא תפס אותו, סתר אותו משני כיוונים. אתה מצד אחד אתה חושב, אתה רוצה להגן על אביך, מצד שני אתה עצמך חס ושלום מחרת אותי, איך אתם מחרתם אותי? איך לא חששתם על אבא? מה קרה שאז לא חששתם על אבא? ובזה יובן מה שהמדרש, המדרש הידוע, בעצם זה גם גמרא, הגמרא במסכת חגיגה דף ד' עמוד ב', הגמרא שם אומרת רבי אלעזר כדבי מטה לאי קרה, מתי שהיה מגיע לפסוק הזה, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף עוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו, היה בוחר רבי אלעזר, היה אומר ומה אם כך תוכחה של בשר בדם, אז מה אנחנו נדבר בתוכחה שהקדוש ברוך הוא בא ומוכיח כל אחד ואחד על אחת כמה וכמה. וזה המדרש הידוע, המדרש הידוע, אבא ברדלה אומר אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ומה יוסף כתנן של שבטים היה, היה הכי קטן בשבטים, היה רק בנימין מתחתיו, כולם גדולים ממנו, ויהודה בצעקה שלו כל אחד גברתן, היה יכול להפיל את כל ארץ מצרים, רק היה צועק צעקה כולם היה, היו מזדעזעים, לא פחד מכל, ואף על פי כן רק הוא אומר לו אני יוסף, פתאום השתתק, לא יכול לדבר. אומר אותו דבר גם שם המדרש מביא גם אצל בלעם, אומר בלעם החכם שבאומות היה, אומר רק בא אתונו, אומרת לו הסכן הסכנתי לעשות לך כה, ויאמר לו לא ידע, לא ידע מה להשיב. אומר כשהקדוש ברוך הוא יבוא במשפט עם כל אחד ואחד לפי מה שהוא, אומר על אחת כמה וכמה שנאמר הוכיחך לנגדך לעיניך, אז חס ושלום הקדוש ברוך הוא בא ושופט כל אחד ואחד לפי מה שהוא על אחת כמה וכמה. אז מה רוצה המדרש פה להגיד? אומר בא תופס הקדוש ברוך הוא כביכול, לפי דברי הבית הלוי זה עוד יותר מיושב, שבעצם הקדוש ברוך הוא כביכול תופס את האדם, אומר לו אתה מדבר כך, הוא יתפוס את אי אפשר לתפוס את החבל בשתי הצדדים. כמו אצל יהודה, אם אתה פחדת על אבא שלך למה אצלי לא פחדת? יש מעשה ידוע, אבל אף על פי כן דברי רבותינו כלשונם אין יותר מלשון חכמים מרפא. המעשה נמצא בתנא דבי אליהו זוטא, הלשון כך, כך הלשונו. אומר אליהו הנביא זכור לטוב, אליהו הנביא היה, הוא לימד את זה את רב ענן, הגמרא במסכת כתובות כובב, הגמרא אומרת רב ענן למד אצל אליהו הנביא זכור לטוב, הוא לימד אותו. מה היה מעשה? אומר אליהו הנביא, פעם אחת הייתי מהלך ממקום למקום, ומצאני אדם אחד שלא היה בו לא מקרא ולא משנה, עם הארץ, מדאורייתא ודרבנן, אפילו מקרא לא ידע, לא מקרא ולא משנה, והיה מתלוצץ ומלעיג בדברים, הוא בא כנגדי, כנראה היה לא ככה, היה לצן. טוב, זה כנראה אליהו הנביא כנראה ידע בעין בוחנת שהוא יכול לתפוס אותו, כי אחרת רבותינו אתה כבר שלמה המלך עליו שלום אמר אל תוכח לעץ פניצנאיקה, הוכח לחכם ויאבקה. ואמרתי לו, אמר לו אליהו הנביא, בני מה אתה משיב לאביך שבשמיים ליום הדין? שאל אותו מה? אתה לצן, לצן החצר, מוקיון, מה אתה עכשיו מגיע שמה למעלה בעולם האמת, תעשה צחוקים, תעשה בלגן, תעשה זה, יש לך הקדוש ברוך הוא שמה, אין, זהו זה, נגמר. ואמר לי ריבי, יש לי דברים שאני משיבו, יש לי דברים. אומר לו אני חשבתי על זה, יש לי מה להשיב. זה יש בספר קו הישר, הוא כותב בשם ספר רכב אליהו, אחד מהקדמונים, אומר היה מעשה פעם אחת באישה אחת שהייתה כל הזמן הייתה חס ושלום דברת דברים בטלים, דברת בלשון הרב, דברת רכילות, הכל דברים אסורים. פעם אחת מהחברות שלה אמרה לה תראה את כבר זקנה, עוד מעט שם יגיע שם יום הדין, מה תגידי להם שם? אז היא אומרת, אני אעשה את עצמי אילמת, לא אדבר. שאלו אותי, לא מדבר. אומר הרב,
איך שאמר את זה, את שומע, שמי, רק אמרה, אני אילמת, ניתלמה, באותה שנייה, פתאום ניתה אילמת. מדברים איתה? לא יודעת, לא יכולה לדבר. אז הוא בכל אופן, הוא חשב על השאלה הזאת, מה אני עכשיו ישיב לבית דין של מעלה? אמר לו, יש לי דברים שאני משיבו. אמר לו, מה אתה משיב? אמר, בינה ודעת לא נתנו לי מן השמיים שאקרא וישנה. שכל, לא נתנו לי. השם, אותו, כל דבר, הקדוש ברוך הוא. אתה השם, חס ושלום. כן, איך אמר אדם הראשון? כבר מהאדם הראשון כבר. דבר ראשון, למה חטאת? האישה אשר נתת, אשר נתת עם הדי, אתה נתת. כל דבר זה השם. אותו דבר אחר כך אצל קין, ויאמר קין אל ויאמר קין השומר אחי אנוכי. אומר המדרש תנחומה, מה זה השומר אחי אנוכי? אומר השומר אחי אנוכי, אנוכי השם אלוקיך, אתה שומר עליו. כל דבר זורק על הקדוש ברוך הוא. איך אמרה נעמי, בעלי המוסר תמיד אומרים, אני מלאה הלכתי, דבר שקשור אליי, מלאה, זה אני. אני מלאה הלכתי. אבל ברקם, זה ישיבני השם. השם ישיב אותי רקם. זה היו פעם בדרך על הצע, היו אומרים, אנחנו אומרים, הרחמנו ינחילנו יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. מה זה? הקדוש ברוך הוא יגיע הזמן שיקח את היצר הרע, ואז הקדוש ברוך הוא כביכול יהיה לו מנוחה. עד היום כל מי שחוטא, אתה השם, אתה השם, ריבונו של עולם, אתה השם. אז הוא גם אותו דבר אמר, ריבונו של עולם, אתה השם, לא נתת לי שכן. אמרתי לו, בני, מה מלאכתך? אתה מתפרנס, ממה אתה מתפרנס? ואמר לי, צייד אני. ואמרתי לו, בני, מי לימדך? מי לימדך ואמר לך שתביא פשטן, ותארגהו מצודות, ותשליחהו לים, ותעלה הדגים מן הים? זה גם צריך חוכמה, איך בדיוק, ככה לתפור שתי בערב עם הפשטן, ולעלות את הדגים, גם צריך לזה, אלה גם כן מתחמקים. ואמר לי, ריבי, בזה נתנו לי בינה ודעה מן השמיים. מה אתה רוצה? זה נתנו לי שכל. יש דברים שנתנו לי שכל, יש דברים לא נתנו לי. זה לא נתנו. ואמרתי, לא. ומה להביא פשטן ולהרוג מצודות ולהשליך לים ולהעלות דגים מן הים, נתנו לך בינה ודעה מן השמיים. ולדברי תורה שכתוב בה, כי קרוב אליך דבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, לא נתנו לך בינה ודעה מן השמיים? מיד היה מרים קולו ובוכה ומתענח. פתאום זה, תראה, אליהו הנביא, זה גם, איך הגמרא אומרת, זה לא כל אחד, אתה היית הולך אליו ואומר לו את זה, זה לא היה נכנס. זה איך הגמרא אומרת, כל מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. זה צריך כדי שיכנס ללב שלו, שיחדור עד שכדי שיבכה ויתענח. זה לא פשוט, זה רק אליהו הנביא. היה ככה, היה לו כוח כזה, רק אמר לו, מה תגיד? אומר לו ככה, אומר כתוב, כי קרוב אליך הדבר מאוד. אז נכנס הדברים פעפעו בליבו כערס של הכנאי. ואמרתי לו, בני, אל ירא לך, אתה ככה פוחד, אל ירא לך. אלא כל שאר בני אדם באי עולם, אין משיבין תשובה זו על אותו עניין שהם עוסקים בו. כל אחד אומר, אני נגר, השם נתן לי שכל לדפוק פטיש. אני פחח, השם נתן לי שכל לנפוח בכלים. אבל מעשיהן מוכיחין עליהן, ועליהן ועל כיוצא בהן, ועל העושים כמעשיהן, מה הוא אומר? מה אומר הכתוב עליהן? ובושו עובדי פשתים, שריקות והורגים חורי. הפסוק בישעיה אומר, שהם כל אלה שעושים פשטן, עושים רשתות לדגים, אפילו רשת של דג, גם זה אתה צריך שכל? על אחת כמה וכמה, שאם אתה מדבר על החוכמת התורה, כל שכן וכל שכן, שאתה, הקדוש ברוך הוא, כתוב כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. מה למדנו מהמדרש הזה? אם אתה בא, תבוא לפני בדין של מעלה, תבוא ותגיד, לא נתנו לי חוכמה ובינה, יבוא הקדוש ברוך הוא יסתור אותך. איך יש לך שכל לצוד דגים, איך יש לך שכל? לעשות את העבודות יום-יום, איך, כן יש, איך נתנו לך את החוכמה? על אחת כמה וכמה, אתה אפילו לא יודע ללמוד. לא, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. איך אמרו רבותינו? לפום גמלה שיחנה. מה זה לפום גמלה שיחנה? יש גמל שהוא גדול גדול. עכשיו פרסמו, היה גמל אחד,
פרסמו אותו, מסכן, היה ילדה אחת, בא נשך אותה, כזה גדול, בא תפס אותה מאחורה, נשך אותה, לא, לא רצה לעזוב אותה. אז זה, זה גמל גדול, גדול גדול, אשיר על השם כי גמל עליי, זה גמל גדול. אבל יש גמל קטן, ככה, זריר, בקושי, בקושי תשים עליו משהו. אם תשים עליו מסע גדול, זה מיד יתמוטט. אתה, לפי הגמל, אתה יכול לשים, אתה שם את המסע. הקדוש ברוך הוא לא יבוא, יתבע ממך, ברגע אחד תהיה אברהם אבינו. אתה, קודם כל, אתה תעשה מה שביכולתך לעשות. עוד ועוד ועוד ועוד, תמיד, תמיד צריך לעלות ולזה. אבל כל פנים, זה מה שלמדנו מכאן. שאדם צריך לדעת להיזהר, לא לסתור את עצמו מיני ובה. לא יגיד מצד אחד ככה, ומצד שני כך. היו מספרים פעם, היה פעם חבורת שתיינים. אלה כל הזמן שותים, שותים מה שבא ליד. ינות וליקר וערק, קוניאק, מה שאתה לא רוצה. הכל הביאו להם, הכל היו שותים. אקובוביץ'. אקובוביץ', שותים הכל. בקיצור, יום אחד אמרו, החליטו ביניהם, היה שעת את רצון, אמרו, בסופו של דבר כולם מתים, כולם עתידים ניתן דין, אמרו, אנחנו, כל אחד שהוא ראשון ימות, יבוא יגיד לנו מה עושים, מה ממשיכים, איך הוא עמה שם בבדין של מעלה, לא יודע למה, למה הראשון עצמו לא צריך לפחד, אבל ככה זה, הראשון אמרו, מי שימות ראשון, עשו ביניהם הסכם, מי שימות ראשון, יבוא, יגיד לנו מה שם, מה עלה שם בבדין של מעלה. טוב, אחרי כמה חודשים, זה שתה, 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 קיבל מחלת השחמת של הכבד, זה מחלה של שיקורים, כל הזמן שותים, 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 בסוף, איך? הכבד הלך. הכבד הלך, הכבד, וילך, התבקש שם למעלה. טוב, בא נגלה לאיזה אחד, אומר לו, נו, מה היה לך שמה? אומר לו, תמשיכו לשתות, תמשיכו לשתות, אל תדאגו, תמשיכו, אל תתעייפו, הכל בסדר, אבל דבר אחד אל תשתו. אומר, מה אל תשתה? אומר, אל תשתו ויסקי, ויסקי, שיבס, זה אל תשתו, תשתו ליקר, תשתו ינות, תשתו זה, אבל שיבס זה לא, זה לא לשתות. אמרו, יא חביבי, זה ככה מרענן אותנו, משמח אותנו. אמר להם, לא יודע, שאלו אותו למה, מה קרה שם? אז אמרו לו, הוא מספר להם, באו שם, הגיע שם לבדין של מעלה, אמרו לו, למה אתה מפני מה לא עסקת בתורה? לא עסקת בתורה? לא יודע, לא חשבתי על זה. מה זה לא חשבת על זה? מה חשבת שזה חיי נצח? מה שאתה נמצא פה בעולם? מה זה לא חשבת? אמר להם, אני מעניין אותי על אותו רגע, עכשיו, רק עכשיו, עכשיו אותו רגע, זה מה שמעניין אותי, עכשיו אני מבסוט, זה מה שמעניין אותי, היינו שותים יין, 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 הראש שלנו כל הזמן עכשיו, לא מעניין אותי מה, עוד רגע הבא לא מעניין אותי. אמרו לו, כן, אז מה שתיתם? אז הוא אומר, יין ובדיקר וויסקי ושיבס, הכל שתינו. אמרו לו, יין, אני מבין, היין הוא משובח, יין נשמח לבב אנוש. גם הליקר, תגיד, מתוק, הארה גם כן טוב. אבל זה השיבס, מתי שאתה שותה אותו, משגע עליך את הבני מים. באותה שעה שאתה שותה זה כל כולו מר. אומר, כן, אבל אחרי שאני שותה, אז אמרו לו, יא חביבי, אז אתה לא מסתכל על, אתה מסתכל על הרגע שאתה שותה, או מסתכל על אחרי שאתה שותה? אז באו, תפסו אותו, אז הוא חשב, תמשיכו לשתות, תמשיכו לשתות. זה שותה גם על פתחה של גיהנם גם כן לא חוזרים. אבל הם באו להגיד לו, באו שם בדין של מעלה. אמרו, לא, אתה צריך לתפוס את עצמך. אם אתה אומר, אתה לא מעניין אותך רגע הבא, אז למה אתה שותה את השיבס? הרי באותה שעה הוא מר כחומר מר. אלא מה, אחר כך אתה מביט על כמה דקות שאחר כך. אז למה לא הבטת גם על למה לא הבטת אחרי 120? זה מה שרבותינו עליהם השלום. תשתה, תשתה כמה שאתה רוצה, אבל צריך לדעת ש... בסופו של דבר, איך כתוב? שמח בחור בילדותיך. אמר הכתוב, שמח בחור בילדותיך ותבחה לבך באחרתך. ודע כי על כל אלה יביא אלוהים במשפט. אומרת הגמרא, שמח בחור בילדותיך...
זה, כל זה דברי יצר הרע. מכאן והאלך דברי יצר הטוב, ודע כי על כל אלה יביא אלוהים במשפט. כן? אז צריך לדעת שעל כל דבר, על כל רגע ורגע, אדם עתיד ייתן את הדין. זה מה שרבותינו אמרו. רבותינו במדרש, המדרש, מדרש אסתר הבא. רבותינו אמרו, חס ושלום, ולא אותי, ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל. כל היום כולו זה מפטפט. מה? יש לו זמן, לא מתעייף. מגיע לתורה, רק פותח ספר. אומר לו, אומר לו כן, הוא אומר, איך אמר פעם חכם אחד, אומר, זה רק פותח את הגמרא, זה אביה, צריך הסכמה ממנו. אמר אביה, אמר רבה, כל דבר מנענע בראשו שהוא מסכים איתם. אז אז אתה רואה, אז כל היום, כל היום כולו לא יגע. אין לו, תראה אותו, איך הוא קופץ, איך הוא משתולט, תראה איך אותו רץ ממקום למקום. רק אתה מגיע, רק פותח הספר, סגולה שהתעצם. זה מה שרבותינו אמרו. כל יתיב ומשתאה כל יומה ולא נאה. לא, לא מתעייף. קיים לצלעה ואולי רק בא, עומד לתפילה. עזוב אותי, אין לי כוח, עייף. כל היום יתיב ומשתאה כל יומה ולא נאה. יתיב למתנה ולאה, בא לשבת לעסוק בתורה, בא מתעייף. זה מה שאומר הכתוב. ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל. אומר המדרש, רבי יוחנן שמע למנדה. רבי יוחנן הביא פסוק. מה כתוב בפסוק? בפסוק בישעיה כתוב, מסע דמשק. הנה דמשק מוסר מאיר, והייתה מאים הפלה עזובות הרי הרוער. שואל המדרש, הוא עומד בדמשק ומזכיר את הרוער, והלא אין הרוער נתונה אלא בתחום מואב. אומר המדרש, מה היה בדורו של ישעיה הנביא? אלא, תראו מה זה נורא והיום, 365 בתי עבודת כוכבים היו בדמשק, והיו עובדים כל אחד ואחד מהם את יומו. כל יום היה להם סדר, למי לעבוד? זה יום למערפן הזה ויום למחרבת הזה. והיה להם יום אחד שהם מחזרים על כולן באותו היום ועובדים אותן. היה יום אחד בשנה, כל העובדי כוכבים שבעולם, כל העבודה זרה שבעולם, היו עובדים אותם. אומר המדרש, וכולן עשו ישראל ועבדו אותן, וחס ושלום, ואת הקדוש ברוך הוא, חס ושלום, אפילו בשותפות לא עבדו אותו. זה מה שכתוב בפסוק. בפסוק בשופטים כתוב, ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני אדוני, ויעבדו את הבעלים ואת ההשטרות, ואת אלוהי ארם, ואת אלוהי צידון, ואת אלוהי מואב, ואת אלוהי בני עמון, ואת אלוהי פלישתים, ויעזבו את אדוני ולא עבדו. מה זה? למה כתוב ויעזבו את השם ולא עבדו? אמרת כבר, ויעזבו את השם. מה זה עוד הפעם ולא עבדו? אומרת הגמרא, אומר המדרש, ואפילו בשותפות, אפילו לא חשבו עליו אפילו זה. אמר רבי אבא בר כהנא, לא תהא כהנת כפונדקית. מה זה לא תהא כהנת כפונדקית? זה תמיד סיסמה שתמיד אומרים אותה. מה זה, מה הכוונה של הסיסמה הזאת? יש במשנה, בסוף מסכת יבמות, המשנה אומרת שהפונדקית, זאת אומרת נוכרית, גויה, שהיא פונדקית, היא מארחת, אם היא באה ומעידה שהבעל מת, אשתו, האישה מותרת. היא באה ואומרת, ראיתי הבעל הזה, בעלה של זאת היא מת. בכל אופן, מסיעים על פיה, אומרים, אפילו היא נאמנת. אז אומרת הגמרא, אם הפונדקית הזאת נאמנת, כל שכן אישה שהיא כהנת, כהנת, זאת אומרת, אישה שהיא מיוחסת, אישה שהיא קשרה, כל שכן שהיא נאמנת להעיד שהבעל מת ולהתיר את האישה, כי אישה להתיר אותה בעגונה לא צריך שני עדים, אפילו עד אחד, ואפילו אישה גם כן מספיק, ואפילו גויה, אם היא לא מתכוונת להעיד, אלא היא מספרת סיפור, כמו מסיחה לפי תומה, גם כן היא נאמנת. אז זה מה שכתוב, לא תהא כהנת כפונדקית. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו אני, תגיד, לכו תעבדו עוד עבודה זרה, אבל לפחות תעבדו אותי גם כן. אמר רבי יוסף ברבי חנינה, אמר הקדוש ברוך הוא, לא עשאוני בניי אפילו כלפתן הזה שבא באחרונה. אפילו הלפתה, אפילו לפתה, בסוף תגיד, אוכלים את כל העבודה זרה, הם עיקר העבודה שלהם זה עבודה זרה, אבל לפחות יעשו אותי בסוף. לפחות שיחשבו על הקדוש ברוך הוא. יותר גרוע זה אם אתה עובד אותו ביחד, אבל אם לפחות יום אחד, כל יום, כל יום עובד, זה פעם זה או זה פעם זה, מה אתה אומר? המוסלמי הוא עובד את השם, הם עובדים את הקדוש ברוך הוא, רק שיש להם
התערבב להם משהו שם בשכל אחרי זה, אבל הנוצרי, זה אתה צודק, ודאי, זה חס ושלום, הם מצווים גם על שיתוף, הגויים מצווים על שיתוף גם כן. אז בכל אופן, זה מה שרבותינו אמרו, לא אותי קראת יעקב, אדם בא להתפלל כל היום כולו, לא עייף, רק מגיע לזה, אומר הקדוש ברוך הוא חס ושלום, יש פה לשון, אומר, אלוואי לא הכרתיך יעקב, אומר הקדוש ברוך הוא, אלוואי ולא הכרתי אותך, למה? מפני, כי הגעת בישראל, אתה רק מגיע להתפלל, רק מגיע לדבר של קדושה, כמובן, שאז היצר הרע מתחיל, העבודה שלו יותר קשה, אבל בשביל זה אתה נמצא בעולם, אתה צריך בסדר, בשביל זה הרי הוא נותן לך כוח, ולזה להפך, לזה הוא מקשה עליך, אבל אתה את שלך אתה צריך לעשות, אז זה חס ושלום, זה האדרבה, ולא, אדם צריך לדעת, לבוא ללמוד משאר הדברים, לכל הדברים יש לך כוח, התפילה עוד יותר ועוד יותר, לתורה עוד יותר, אדם בא לתת צדקה, תבוא איתו, תבוא לבית מלון, תבוא למסעדה, זה לארג', תראה אותו מוציא אלפים, רק מגיע לצדקה, אני הבאתי לך זה, למה, תחזיר לי עוד שקל, על שקלים הוא מתקמצן איתו, צדקה, מצוות צדקה, תיתן, מצוות צדקה, כמה המצווה הזאת, לעולם לא, אין אדם מעני מן הצדקה, אמרו רבותינו, אף פעם בחיים אדם לא יהיה עני מן הצדקה, היה רבנו אליהו היתמרי עליו שלום, בעל שבט מוסר, כתב עליו רבנו חיים פלאג'י, אומר זה יותר, יותר ממה שהשאיר לעצמו, הכל נתן לעניים, הכל, כל כספו, כל זהבו, הכל נתן לעניים, מעולם, אין אדם מעני מן הצדקה, אלא מה יצר הרע, תמיד בדבר של, דבר של קדושה, בפרט בעניין הזה של צדקה, בוא אני אשמור את זה, אבל ראיתי פעם חכם אחד, סיפרתי את זה פעם למישהו, היה חכם אחד, ראיתי אותו, תמיד היה לוקח המעות, קודם כל מנשק אותם ונותן מצדקה. אז נהניתי מהרעיון הזה, שככה יש לו חיבוב מצווה, אפילו במעות גם כן מנשק אותם. אבל האמת היא שיש בזה קצת בעיה. בהלכה בשולחן ערוך כתוב שאדם לא יכניס את המעות לתוך פיו, כיוון שאולי שמן נגע בזה מוכה שכין וחס ושלום יכול להידבק. על כל פנים אמר לי אחד, אומר לי, אתה יודע למה הוא מנשק? זה קשה עליי פרדתכם, לכן הוא מנשק אותם. קשה לו הפרדה מהמעות. יש ספר, ספר נקרא, ספר מאור ושמש, פרשת פנחס. שם הוא מפרש, כתוב שם בפסוק, לגד משפחת הגדי, לשוני משפחת השוני, לסטרי משפחת הסטרי, לחגי משפחת החגי. אז הוא מפרש הרב, מפרש את כל הפסוק הזה לעניין צדקה, אומר מה? אומר גדי, גד, רבותינו דרשו מה זה גד, גד ראשי תיבות, גומל דלים, ג' דלת זה גומל דלים, זה עניין של צדקה, ככה גמרא בשבת אומרת. אז הוא אומר לגדי משפחת גדי, לסטרי משפחת הסטרי, אדם ייתן אותו בצדקה, ייתן אותו בסתר, אל תבייש את החבר שלך, לא כולם, הנה, בסתר תתעשה את זה שלא חס ושלום לא יתבייש. אחרי זה אומר, לשוני, משפחת השוני, פעם אחת נתת, לא מספיק, אתה תגיד, הוא בא, כל יום הוא מגיע הזה, כל יום, כל יום, אתמול אכלת, אתמול אכלת, תגיד, אכלתי, כל יום ויום אתה אוכל, נכון? ומוסיף ומשלש ומרבע, ולתת צדקה, פתאום, וזה אדם זה, אומר לשוני, תשנה ותיתן, ואחר כך הוא אומר, מה זה לחגי משפחת החגי? אומר דבר נפלא, אומר, דבר אפלה ופלא. אומר, ראיתי בשם אחד מהקדמונים, ככה אומר הרב, אומר, מה הטעם לדבר שלא מברכים על מצוות צדקה? אז כבר נשאל בזה הרשב"א, אנחנו מברכים על כל המצוות, למה על זה אנחנו לא מברכים? אז יש האמת היא, היה אחד מבעלי התוספות, רבנו אליהו מלונדריש, רבנו אליהו הזקן מלונדריש, אחד בעלי התוספות, הוא היה נוהג לברך על כל מצווה ומצווה, ככה זה היה הנהגה שלו, עושה מצוות השבת אבדה, מברך עליה. מצוות כיבוד אב ואם היה מברך, אשר כי לשם מצוותיו ציוונו על כיבוד אב ואם, על מצוות צדקה היה מברך על מצוות צדקה. אבל הרשב"א נשאל בזה, אומר הרשב"א, אתה יודע למה? אומר, זה דבר שתלוי באחר. אומר, אתה נותן פרוטה לעני, אולי העני יזרוק לך את זה, לא רוצה. בפרט אם תיתן לו סכום מועט, יזרוק, לא רוצה אותה. ואז ממילא, אתה לא מקיים את המצווה. אם אתה יודע שהוא ייקח, אבל כיוון שזה דבר שתלוי בבן אדם אחר, אז כבר חכמים לא תקנו, לא תקנו. ככה אומר הרשב"א, לכן חכמים לא תקנו. אבל הוא כתב, הוא אומר, ראיתי לאחד מהקדמונים, ככה כותב בספר מאור ושמש, אומר לפי שכל מצוות צדקה שאדם נותן, הוא אומר כמה שייתן אותה בשמחה,
הוא אומר, יש לו איזשהו משהו שבמשהו שהוא עצב. שיהיה הכי צדיק בעולם, אומר, יש לו משהו שהוא קצת עצב. למה נתתי? זה עמל, יגע, כל כך הרבה עמל ויגע על הכסף, פתאום נותן, פתאום נותן, נותן אותם לאחרים, יש לו קושי מזה. לכן הוא אומר, זה מה שאמר הכתוב, לחגי, משפחת החגי, שאתה תיתן אותו בשמחה, תיתן אותו בטוב לבב, תיתן אותו בחפץ לב, ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לך כפלי כפליים, אתה, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך את מה שהוצאת, אין לך מה לדאוג. היה פעם, היה החפץ חיים עליו שלום, ככה מספרים עליו. אומר, היה בן שלו, בנו, קנה איזה בקתה לידו, בקתה ליד הבית שלה, ליד בית אביו. ועשה את הקירות, שם אותם, טפטים, שם אותם ככה עם טפטים יפים, וזה. טוב, הזמין את אביו לשם, בא החפץ חיים, אומר, זה הרבה כסף. לא, הוא לא אמר כסף, אמר, זה מחפה את הבית שלו בדפי גמרא. אומר, דפי גמרא, וואי, כמה דפי גמרא שם על הבית שלו. אמרו לו, רבנו, מה דפי גמרא? זה טפטים, מה זה, מה דפי גמרא? אומר, כן. אומר, זה הטפטים האלה על הכסף. אומר, הכסף הזה זה עמל, זה עבודה. אומר, באותו זמן של העמל והעבודה הזאת, מה יעשה? יישב ללמוד גמרא, יכול לשבת ללמוד עוד גמרא ועוד גמרא ועוד תורה. אז נמצא שהוא מחפה את הדפים, מחפה את הבית שלו בדפי גמרא. ככה התבטא הרב. על כל פנים, אז לשוב לעניין שלנו. בדברים אחרים, אדם כמה מפזר, כמה נותן. אבל חס ושלום, בדברים האלה, דבר שמגיע לענייני קדושה, דבר של צדקה, פתאום אדם כבר מתחיל לעשות חשבונות. היה פעם מעשה בגאון רבי ישראל מסלנט עליו השלום. הוא היה איתו, הוא פעם הלך, יצא מעירו, יצא לעיר אחרת. עכשיו לא הכירו אותו שם, בעיר האחרת הזאת שם לא הכירו אותו. והנה, הוא מגיע לאחד, לאיזה אכסניה. מגיע אליו, בא לאכסניה, אומר לו, הוא היה נראה, לא איש של צורה. היה נראה איש ככה, איש של צורה. אומר לו, רבנו, כבודו אולי שוחט. הרי בגמרא הרי כתוב, הגמרא אומרת, תלמיד חכם צריך שידע מילה ושחיטה וכתב. מה זה כתב? גם ספרות, צריך שידע. שידע גם את הדברים האחרים. יש שם הגאות הרשר שם אומר, מה זה כתב? אומר, נראה לי שצריך שגם יהיה לו כתב יפה. אומר, בשעה שהוא שולח אגרות שלומים, תלמיד חכם, הוא שולח אגרת שלומים, לא יעשה כתב בוצ'י בוצ'י, יעשה כתב יפה, שבכבוד, זה, שיבינו מה שהוא כותב. על כל פנים, אז כתוב בגמרא שיש עניין שתלמיד חכם ידע גם שחיטה, גם מילה, כל הדברים האלה. אז שאל אותו, כבודו שוחט? אמר לו, כן. אז הוא שאל אותו, אתה יכול לבוא לשחוט הבהמות? אמר לו, רק דקה אחת, לפני שאני זה, אפשר אותך דקה אחת, שתי דקות כאן בצד. זה לא הבין, מה רוצה ממנו? אמר לו, מחילה, אני באתי מהדרך. רציתי לדעת, כבודו, אולי אין לי עכשיו, אין לי, אתה יכול אולי להלוות לי 1,000 רובל? 1,000 רובל. אמר לו, מחילה, אני לא מכיר אותך. עם כל כבודך, אני לא מכיר אותך, לא זה... אמרו כבר חכמים עליהם השלום, אמרו, בעדי הוצאה לקקרבע. מה זה בעדי הוצאה לקקרבע? בגלל, אם יש קוצים, בשעה שיש שדה של קוצים, אם הבערת את השדה של הקוצים, אז אפילו שיש שם ערוגות יפות של עגבניות ושל פירות ומלפונים, וזה, גם אלה יישרפו. למה? חס ושלום, אחד שנמצא... עם הקוצים, אז גם האחרים. אז מחמת הרשעים לוקים גם כן הקשרים. אז יכול להיות שאתה אדם כשר, אבל איך תדע? אולי זה, אולי חלילה, איך רבותינו עליהם השלום אמרו, אומר, כבדהו כרבן גמליאל, וחושדהו כליסטים מזוין. איך תדע מי אתה? לא יודע מי. טוב, אמר לו, מחילה, טוב, 1,000 אמרת קשה לך. אולי בבקשה ממך. אולי 500, רק תיתן לי 500. אמר לו, תראה, אם זה היה כמה קפוטקים, כמה פירוטות, הייתי מלווה לך בשמחה. אבל אני לא מכיר אותך, מאיפה אני ידע? רק זה גמר את זה. הוציא רבי ישראל את הארנק שלו, הראה לו 1,000 אלפים זהובים שיש לו בארנק. אמר לו, לא רציתי, לא צריך לא אותך ולא את הכסף שלך. רציתי רק להבין, רק לראות, למה שבכסף תראה כמה אתה פוחד. ולהאכיל נבלות וטרפות, ואיסור שלפני עיוור לא תיתן מכשול, יאללה, בוא אתה שוחט, יאללה בוא תבוא תשחט.
למה בכסף אדם כל כך פוחד? כמה פחדים אדם פוחד עד שהוא מוציא איזה אגורה בשביל להלוות למישהו, לתת צדקה למישהו. ואילו חס ושלום במצוות, בדברים שבין אדם למקום, בסדר, אז הוא ישחט, אז יהיה פגור חס ושלום. אז זה מה שלמדנו, אדם חס ושלום שלא יבוא ויסתור את דבריו, לא יבוא ויקח חס ושלום, יעשה סתירה לדברים שלו. אז זה גם אותו דבר, זה אותו עניין, זה מה שלמדנו בפרשה הזאת. ועד עכשיו מה אני עושה? כל זה לא מעשיות. הנה, הערת אותם כאן. כן, אז זה מה שכתב כבר הריב"ש בתשובה. הריב"ש בתשובה כותב בשם רבנו ארן. ארן זה היה רבו של רבנו ניסים. רבנו ניסים מגירונדי, הוא כותב, אומר שבשעה שאדם מגיע, בשעה שאדם מגיע למצוות, הוא אומר, יחשוב איך הוא היה עושה בענייני העולם. כמה בענייני העולם אדם חוקר ודורש שאף אחד לא יבוא וירמה אותו ויעשה לו איזשהו תחבולה וחס ושלום יפיל את ממונו. הוא אומר, על אחת כמה וכמה בענייני בן אדם למקום עוד יותר ועוד יותר. כמה אדם צריך לברוח 50 שערים של היתר כדי שלא יבוא לשער אחד של איסור, כמו שכתב הרב חובת הלבבות. אז זה העניין הזה שמה שלמדנו מהפרשה הזאת. אבא ברדלה אומר, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אם למדנו מפה מהדבר הזה, מיוסף הצדיק שאומר לו, העוד אבי חי, מה זה עוד אבי חי? אומר, אתם לא, עליי אתם לא חשבתם, מכרתם אותי, לא חשבתם עליי. פתאום אתם מוכרים את בנימין, פתאום אתם מתעוררים. ככה, על אחת כמה וכמה אדם צריך לבוא לחשוב, איך יבוא לבית הדין של מעלה, מתי שמגיע שם למעלה, איך יבוא וידבר. מה בנימין? בנימין הוא ידע, זאת אומרת, הוא ידע, רק הוא לא היה במכירה. הוא ידע, אחר כך הודיעו לו, כן? הם הצטערו על זה, ובוודאי שהודיעו לו על זה. שמה? לא, הם היו במכירה, 10 ילדים היו 9, היו 9 במכירה. הוא קרא על שם יוסף, כן, על שם כהן, כן. הוא שמע, האחים שלו סיפרו לו, כן, האחים שלו סיפרו לו. הם סיפרו, נשבעו שלא יספרו, אבל אתה שואל אם בנימין לא שמע את זה מהם. טוב, לא יודע, או שהוא, זאת אומרת, הוא ודאי חשב שאחיו יוסף כבר מת. וזו הסיבה שבאמת הוא קרא על שם אחיו. הוא חשב שהוא מת, כמו שהם עצמם גם חשבו שהוא מת. אם הוא ידע את כל הפרטים, איך בדיוק התגלגל הדבר, זה... מה? נבלע בין האומות, כן, הוא הבין. אז כן, אבל אחרי זה כתוב שם איזה עוד שמות קרא להם, שם חופים וארד, יש שם את זה לשם. לא ראה את חופתי, כן, אז הלשון שם, טוב, לא יודע, אם באמת ידע את המחירה הזה צריך לדעת. יכול להיות שלא ידע את זה, יכול להיות אם נשבעו ולא ראו זה, כן. וצרפו איתם את השכינה כמו שכתוב, כן. אז על כל פנים זה דבר אחד. מלבד זה, עכשיו אם אנחנו נדקדק בלשון המדרש, הלשון הוא כשאדם יבוא, כל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא ידון אותו כפי מה שהוא. אומר, מה זה הלשון הזאת כפי מה שהוא? אז יש רבנו יוסף חיים, העריך בזה בכמה פירושים. אחד מהפירושים הוא אומר, מה זה כפי מה שהוא? הוא אומר, אפילו על האדם, אפילו לא צריך אפילו לפתוח את פיו. הוא אומר, הכל רבותינו כבר אמרו, בפניי נכתב ובפניי נחתם. הרי רבנו ארי עליו השלום, ידוע עליו, רבנו ארי, כל אחד שרק היה עובר ברחוב, היה אומר לו, כל עוונותיו וכל מצוותיו, היו פוחדים לעבור ליד רבנו ארי. מרוב הפחד שהיה אומר להם, הנה זה חס ושלום, זה בעל עבירה. היו רואים, איך כתוב בפסוק, ומצח אישה זונה היה לך, מאן תיקלם, ככה כל כך חס ושלום. היה פעם, היה לפני 10 שנים, עליו ושלום, חכם אברהם מונסה, היה פה בשכונת הבוחרים, עליו ושלום, נפטר לפני כמה שנים. אז הוא סיפר לי פעם הנכד שלו, אומר לי שהוא הלך פעם ביחד איתו, אומר, בא ניגש אליו אחד, אומר לו, שלום עליכם כבוד הרב. אומר, לא, אומר, תתחיל לצעוק. אומר, אתה לא מתבייש ללחוץ לי יד? בעל עבירה ולא מתבייש ללחוץ לי יד, תתחיל לצעוק עליו.
אז הוא שואל אותו, אחרי שהוא נפרד ממנו, אחרי שהלך, שאל אותו הנכד, שואל אותו, איך, סבא, איך ידעת? אומר, מה, אתה לא רואה עליו? הוא כל כולו חס ושלום, הכל שחור, כל כולו חס ושלום, דברי, כל הפנים שלו חס ושלום, פנים של בעל עבירה חס ושלום. אז זה מה שאומר, אדם, זה רבנו הרי עליו שלום אמר, ככה כתוב בשאר הגלגולים, אמר לרבנו חיים ויטל, אמר לו, תדע, אומר, כל אחד שעושה מצווה, אומר, אם למשל נגיד, אומר, אכל מצה, אומר, אכל מצה, אומר, האות א' מאירה בו באותו יום, באור גדול. למה? אכל, עכשיו קיים את המצווה, קיים אותה מצוות אכילת מצה. אומר, האות א' זה אכילה. אומר, למשל, הלך לבקר חולים, ביקור חולים, אומר, גם כן, אומר, האות ב' מאירה בו באור גדול. למה? ב' ביקור חולים. היה פעם אחת רבנו חיים ויטל, פעם אחת בא אליו לרבנו ארי, אמר לו רבנו ארי, אני רואה, אתה גמלת חסד היום עם אביך, אבל לא גמלת איתו כמו שצריך. אתה עזרת לו, סייעת לו, אבל לא מספיק. כן, כמה שאדם, רבותינו הרי אמרו, על מצוות כיבוד אביהם, מצווה כל כך חמורה. כמה שאדם, כמה שיכבד את אביו ואת אמו, לא יספיק, כלל ועיקר. עד כדי שהגמרא אומרת, חס ושלום, לולא שהגמרא אומרת את זה, היה אסור לנו לומר את זה. הגמרא אומרת, עדיף, אפילו היה עדיף שאדם לא יראה את הוריו, כדי שחס ושלום, מרוב שהמצווה הזאת כל כך אמורה. יש בספר חרדים, רבי אלעזר אסקרי, כותב שם מעשה נורא. אומר, מעשה היה, באחד בדורנו, בדור שלו, זה היה בדורו של רבנו הארי. אומר, היה אותו, היה אחד, אומר, כולם ידעו, מצד אחד הוא מכבד את אמא שלו, אבל מצד שני הוא בז לו בליבה. תמיד יש לו, רואים שהוא, יש לו משהו עליה, מבזה אותה. אומר, ולא עברו ימים מועטים. עד שאותו ברנש הזה, אומר, מצאו את גופתו על הנחל. אומר, גופה שלו על הנחל, ולא פחות ולא יותר, רואים את העורבים שמנקרים את עיניו. אומר, לקיים מה שאמר שלמה המלך עליו השלום במשנה, עין תבוז להיקעת הם, יקרו העורבי נחל. חס ושלום, ממש ככה נקרו לה, העורבים נקרו לו את חס ושלום את העיניים. התחתנה עם מישהו אחר, כן, התחתנה עם מישהו אחר, ואז הוא קצת התבזה, התבסתה בעיניו, אז חס ושלום, לכן כותב ספר חרדים, כותב, דבר נורא והיום, אומר ספר חרדים, אומר, אפילו עם זה, אם אפילו עם חס ושלום, אומר, אפילו עם אביו, חס ושלום, אפילו נמצא חס ושלום, עובד בהשפטות, אומר, אפילו בהשפטות, הוא אומר, תמיד יחשוב איזה דבר טוב יש לאביו, ויכניס את זה בליבו וישבח את זה, יכניס את זה בליבו. אומר, אפילו במחשבה, כך כותב ספר חרדים, אפילו במחשבה שאדם חושב, חס ושלום, לא רק מהמצווה הזאת, לא רק במעשה, אלא אפילו במחשבה שאדם חושב איזה משהו על אביו או על אמו, אומר, גם על זה יענש. ועל זה כותב הגאון חידה, ועל זה ידבו לב כל הדובים. אומר, חס ושלום, שיצטער אפילו חס ושלום במחשבה. אז על כל פנים, אמר לו רבנו ארי לרבנו חיים ויטל, אמר לו, ראיתי שהיום גמלת חסד עם אביך, אומר, אבל לא גמלת אתו כמו שצריך. אומר, איך ראיתי? אומר, היה כתוב א' ב' והג' הייתה עקומה. אז אומר, א' ב' זה אותיות אב. אב זה האבא. והג' אומר, זה גמילות חסד. אומר, גמילות חסד, גמלת חסד עם אביך, אבל הג' הייתה קצת הפוכה. לא גמלת איתו חסד כמו שצריך. אז... מה? אז אדם תמיד ייקח את הדבר הכי טוב שהוא יודע. הוא יודע למשל, אביב קו בנצח חמה, אפילו עובד בהשפטות, אפילו עובד בזבל, אבל יש לו איזה משהו יתרון יותר מאשר אחרים. למשל, הוא קם בנצח חמה, למשל, אתה רואה אותו נותן שלוש פרוטות בויברך דוד, לא כולם נותנים. אתה רואה אותו, תיקח את המעלה הזאת וכל הזמן תשים אותו נגד עיניך. תראה, הנה, יש אחרים שלא עושים והוא כן עושה. על כל פנים... כן. זה ודאי, זה ודאי, זה ודאי, זה ודאי, זה גם נכון, זה גם נכון, זה גם נכון, אמת, אמת, אבל כל פנים, אז זה העניין הזה שרבותינו אמרו, ככה, אז זה רבנו ארי עליו שלום, ככה אומר, אומר כל מצווה ומצווה, אומר באותו יום מאירה בפניו באור גדול, והדבר הגדול מאוד שהוא אומר, אומר יש מצווה אחת, אומר שמאירה בפני האדם כל השבוע כולו, אומר איזה מצווה? זוהי מצוות צדקה, מצוות צדקה.
מצוות צדקה, אומר הרב, זה כל השבוע כולו. אומר, מאיפה למדנו את זה? אומר, כתוב בפסוק, ברוך הבא, כבוד הרב. מאיפה למדנו את זה? אומר, זה מה שכתוב בפסוק, וצדקתו עומדת לעד. צדקתו עומדת לעד, אז הוא אומר, זה הצדקה מהירה בו כל השבוע כולו. אומר, אותו דבר גם כן חס ושלום, בעוונות חס ושלום. אומר, בעבירה, אומר, באותו יום חס ושלום שאדם עושה עבירה, אומר, באותו יום פניו חשוכות באותו יום. הפנים שלו חשוכות, בפרט אם זה ב... למשל, אם חס ושלום אכל נבלות וטרפות, נגיד דוגמה, חס ושלום, אז זה כמו שאמרנו, זה אכילה. האלף הזאת כל כולה חשוכה. וכן על זה הדרך, כל עבירה ועבירה. הוא אומר, וחס ושלום, האבון, האבון הידוע, שעוד מעט זה שובבים, הוא אומר, זה שבוע שלם הפנים שלו חשוכות, חס ושלום. אז זה מה שאומר רבנו יוסף חיים, עליו ושלום, בספרו אדרת אליהו. הוא אומר, זה מה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא דן את האדם כפי מה שהוא. הוא אומר, אפילו האדם לא צריך לפתוח את פיו. הוא אומר, הנה, הכל כתוב וחתום. כמו שאמרנו, בפני נכתב ובפני נחתם. אז לכן, על אחת כמה וכמה, שאדם צריך עוד יותר ועוד יותר לפשפש במעשיו, כמו שהבאנו את העניין הזה. העניין הזה של אנחנו נמצאים במוצאי התענית, שכל העניין של התענית זה עניין של התשובה. למה צמנו ולא ראית? אומר הקדוש ברוך הוא, כזה צום אבחרהו חס ושלום, שאדם יתענה ולא שב בתשובה שלמה לפניו יתברך. אז לכן באמת זה הזמן, גם כמו שאמרנו, גם ערב ימי השובבים, שהימים האלה קדושים ונעלים ותאורים, לשוב ולפשפש בעוונותינו ולחזור אל הקדוש ברוך הוא, שובו בנים שובבים ארפה משובתכם, ועל ידי זה נזכה במהרה לגאולת עולם, ושוב השם לציון ברחמים, אמן כן יהי רצון.